לפני 10 שנים התחלנו לדבר על אפקטיביות בעשייה חברתית. וגם התחלנו למדוד עמותות. במשך השנים, השדה החברתי התפתח, וגם אנחנו. ביצענו ניתוחים של תחומים חברתיים, יצרנו שותפויות אסטרטגיות בארץ ובחול, קיימנו כנסים והדרכות לאלפי משתתפים, השקנו כלי מדידה חדשניים, העמקנו את תהליכי המדידה והרחבנו את מעגלי ההשפעה, וגם המשכנו למדוד אפקטיביות של עמותות. הרבה עמותות, מאות עמותות. וככל שהזמן עובר, השדה החברתי מתפתח, וגם אנחנו, תמיד בחוד החנית של הידע המקצועי, מפתחים תהליכי מדידה חדשניים ועוזרים למי שפועל בעולם החברתי לעשות טוב, טוב יותר. מוכנים לדבר הבא?